מאוד ברצינות את האיום שמגיע גם בין היתר מגבול סוריה, בכלל כל הגבול המזרחי מאוד מדאיג את מערכת הביטחון, אבל אנחנו היום מפרסמים לראשונה שבישראל יעבדו כבר בתקופה הקרובה על הקמת מכשול בגבול סוריה, בנוסף לגדר הקיימת היום, ובעצם יעשו גדר אחת נוספת, יחזקו באמצעים טכנולוגיים ואמצעי איסוף נוספים, וגם יבצעו כל מיני עבודות הנדסיות במרחב הגבול הזה, כדי לאפשר ביצור טוב יותר במידה ואותם מחבלים או גורמים עוינים ינסו לחדור לתוך שטח ישראל. הדבר הזה קורה ממש בתקופה האחרונה, כאשר מתחילים כבר בעבודות ההנדסיות הללו, לפי דיווחים ערבים, הכוחות כבר מנסים להתחיל את העבודות בשטח. זה עובד בצורה טובה, ואני יכול להגיד לך שלומדים פה מהלקחים גם של הגדר ברצועת עזה, ומנסים לעשות זה בצורה טובה יותר. כרגע כמובן לא מדובר על עניין תת-קרקעי, אבל באמת לעשות משהו שימנע את חדירת אותם מחבלים, אם וכאשר כמובן הם ינסו לעשות את זה, וזה באשר כאמור רק לגבול הסורי, אזור רמת הגולן, הגבול עם ישראל, ומה יהיה גם באזור גבול ירדן, אנחנו עוד ניתן פרטים בהמשך.